עם ישראל הוא בעת שרה שלא היה כדוגמתה מאז השואה. מעולם מאז השואה האמנו שלעולם זוועות לא יחזרו על היהודים. נרצחו נשים וילדים ומתחילה מלחמת מצווה. שניים מהתלמידים שלי כבר, לי יש 1,000 תלמידים, שניים מתלמידיי כבר קברתי אותם, הבנים שלי שנלחמים ואני שנלחם בוחם. ואני מקצר, בשתי דקות אני מסיים פה. בשתי דקות. שתיים מהתלמידים שלי, אני מכאן הולך לעזה. יכול להיות שהיום אני יארג וחלק מכם יבואו ללוויתי. אני גאה בישיבת חברות. אבל מאותו רגע שחזרתם, בטוב שחזרתם מבין הזמנים, כרגע חייבת להיות במלחמת מצווה, יצא חתן מחופתו. חבר'ה, חייבת להיות התבוננות הן מלמטה והן מלמעלה. זה רק התחיל, אני בא לכאן, ואתם תהיו הישיבה העוצמתית הראשונה שמתוכה חיבור החרדים לכלל עם ישראל, שיכירו בגדולתה של תורה ובשותפות ולעשות נקמה בגויים. חבר'ה, כרגע יש לנו כבר מעל 1,300 יהודים שנקברים, כל 5 דקות לוויה. חשוב שכל בחור יגיע לפחות לשתי לוויות בשבוע, יבטר שתי פצועים, ואין, אין, אין, אין.